לחיי אז אמרה לאלוהי בעודי אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה תצא רוחו ישוב לאדמתו ביום ההוא עבדו אשתונותיו אשרי של יעקב בעזרו סברו על אדוני אלוהיו עושה שמיים וארץ את הים ואת כל אשר בם השומר אמת לעולם עושה משפט לשוקים נותן לחם לרעבים אדוני מתיר אסורים אדוני פוקח עיוורים אדוני זוקף כפופים אדוני אוהב צדיקים אדוני שומר את גרים יתום ואלמנה יעודד ודרך רשעים יעוות אם לא אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור בדור הללויה הללויה כי טוב זמרה אלוהינו כי נעים נבא תהילה בונה ירושלים אדוני נדחי ישראל יכנס איי הרופא לשבור אליו ומחבש לעצבותם מונה מספר לכוכבים לכולם שמות יקרא גדול אדוננו ורב כוח לתבונתו אין מספר מעודד הנביאים אדוני משפיל רשעים עד הארץ יינו לאדוני בתודה זמרו לאלוהינו בכינור המחסה שמיים באבים המכין לארץ מטר המצמיח הרים חציר נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו לא בגבורת הסוס יחפץ איי לא בשוקי האיש ירצה רוצה אדוני את יראיו את המייחלים לחסדו שבחי ירושלים את אדוני הללי אלוהיך ציון שבחי ירושלים את אדוני הללי אלוהיך ציון כי חיזק בריחי שעריך כי חיזק בריחי שעריך ברך בנייך בקרבך ברך בנייך בקרבך ברך בנייך בקרבך השם גבולך שלום חלב חיטים יסביח השולח אמרתו ארץ עד מהרה ירוץ דברו הנותן שלג כצמר כפור כאפר יפזר משליך כרחו כפיטים לפני קרתו מי יעמוד שלח דברו וימסם ישב רוחו יזלו מים מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חן לכל גוי משפטים, בל ידעום. הללויה. The world does not exist. Because עולם מלשון נעלם, the world is just blocking the light of truth. The world called Alma de Shikra, world of life, is just a fake. We're just inside of an illusion. It's just a fake. We're just inside of an illusion. We're just...